אזהרה חמורה מאוד מפרסמים פה. לא להיכנס לוויכוחים עם מקומיים, לא לדבר עברית ולא לשאת סימנים שיזהו אותך כיהודי, כי המקומיים שונאים יהודים וזו סכנת חיים. נו, בחיית, איזו הגזמה, לא עד כדי כך מסוכן בטורקיה. איזה טורקיה? דרום תל אביב. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמביאה את כל מגוון הדעות חוץ משלכם, כי מה זה מעניין? אותה אנחנו כבר יודעים. ונפתח בכמה ידיעות. שרת החוץ של האיחוד האירופי, קטרין אשטון, אומרת כי יש לפתוח את עזה לגמרי. שר החוץ אביגדור ליברמן בתגובה, אין בעיה, נתחיל כבר מחר. גורמים בכירים מבקשים להגדיר את הפרקליטות הצבאית כיחידה מובחרת. הגורמים הסבירו, אנשי הפרקליטות הצבאית כבר התמודדו נגד כוחות צבאיים עדיפים וגברו אליהם. הרשות הפלסטינית טוענת כי אין זה נכון שפעילת שלום אמריקנית השוהה בשטחה נאנסה באכזריות על ידי מקומיים. מהרשות נמסר, זה שקר וכזב, היא בכלל לא פעילת שלום. בימים אלה ציינו רבים בישראל את יום השנה לגירוש המוני של יהודים מבתיהם. מה? רונית? הם נגררו מבתיהם, בוכים וזועקים, וראו כיצד זרים הורסים את זכיות החמדה שלהם, מעלים באש את יישוביהם ומחריבים את בתי התפילה. ולכאב אין קץ. תשמעי, אני לא חשבתי שאי פעם תתבטאי ככה על... כן. זה קרה בתשעה באב לפני 2000 שנה, וכמו תמיד רבים ציינו זאת בצום. ובנימה כלילה יותר נעבור לנושא אחר. 5 שנים להתנתקות מחבל עזה. שלום לכתבנו בונה עדר. שלום, שלום לכם. בונה, איך אנחנו מסכמים 5 שנים לזה שנפטרנו סוף סוף מעזה? טוב, כמו שרבים זוכרים, כולנו תמכנו בהתנתקות מול קומץ משיחיים הזויים שרקדו לנו פה, אוצו עצה ותופר. כרגיל. כן, ואת בטח זוכרת את ההפחדות שלהם על מה יקרה אם נעזוב את עזה. כן, הם עובדים תמיד על הפחדות. כן, אז היום, 5 שנים אחרי, אנחנו יכולים להסתכל להם בעיניים ולהגיד, צדקתם. בדיוק. מה? כן, הם אמרו שהחמאס השתלט על עזה ועירו טילים על אשקלון ותהיה מלחמה. אתה היית נגד, אז תסתום. למה אתה מתכוון, בונה? הם אמרו שהחמאס השתלט על עזה, עירו טילים על אשקלון ותהיה מלחמה. אכן, טעינו. טוב, אז טעינו, אז מה? זה אומר שלא צדקנו? לא, רוני, את לא מבינה, שימי לב. אכן, טעינו. מה החמצתי? זה הטרנד החדש. את קולטת את אומץ הלב העיתונאי שדרוש לי כדי לעשות את זה. לא יאומן. ואם המתיישבים יתפסו על זה טרמפ? מה זה משנה? כבר הרסו להם את הבתים. ומה עם תושבי שדרות? מה זה משנה? כבר הרסו להם את הבתים. וואלה. אז רגע, גם אני רוצה אומץ עיתונאי וכל זה. ומה הייתי? אתה היית נגד, אז תסתום. לא נכון, לא הייתי ממש נגד. סליחה, רונית. איפה בדיוק אמרת ב-2005 שההתנתקות היא מעשה נכון ומועיל למען השלום? תשאל את אלחנן, הוא למדתי. נכון שאני אמרתי שההתנתקות זה חשוב מאוד והמתיישבים הם סתם בריונים שמחפשים פיצויים? כן, אני חושב אתה רואה, אני מתאימה. אכן אתה... אין לך את זה, רונית. יש לי את זה ועודך. אכן אתה היינו. אבל עכשיו מדברים על הסדר הקבע, אתם תתנגדו לפינוי יישובים? מה פתאום? נכתוב כרגיל שהמתנחלים פנאטים וצריך לפנות אותם בכוח, כולל אריאל, ירושלים וחל נוקיה. אז אם זה לא טוב, למה לעשות את זה? טועה! אתה נגד השלום? לא, אני... כהנה! מוסוליני! אברי גלעד! רונית, את נסחפת. אבל הרי כולנו רואים שזה לא עובד, זה לא עובד! אז אם משהו לא עובד, לא עושים אותו? את רואה, אין להם תשובה, רק סיסמאות. אבל מה יצא מזה שבעוד 5 שנים תכתוב שטעית ותוכל להפגין אומץ לב עיתונאי? בינגו. בצל המשבר ההומניטרי נפתח השבוע הגז המול, הקניון הראשון בעזה. למרות הביקוש הרב, נותר הקניון ריק ומנהלו מסביר, אין מה לעשות, אף אחד לא עבר את הבידוק הביטחוני בכניסה. בתל אביב אומרים כי הם לא מבינים מדוע הירושלמים עושים כזה עניין מתשעה באב. נציג שדולת צעירים למען תל אביב אומר, מה הם בוכים? אנחנו משלמים 1,000 שקלים בחודש כדי לגור במקומות שעברו חורבן. בוגרי בית הספר שנקר הכינו בימים אלה מיצג בעל מסר אמיץ נגד הכיבוש. שלום לאומן הצעיר גוש מיוסר. היה. מה קרה? אתה לא מבין, הוא אומן. הוא מתייסר באי הצדק הפואטי של הרוע האנושי.
לא, זה, התווית של החולצה שלי זה דוקר נורא. אתה רואה? הוא מאוד רגיש. גוש, במיצג שלך אתה מראה גללי חתולים, אבטיח רקוב, זבל שנזרק ממסעדות וכותב, ישראל זו צועה של זבובים וכל הדתיים חרות. כן, אני מעדיף מסר מרומז, לתת לאמנות שלי לדבר בעד עצמה, לחדור לליבו של הצד השני. בעיניי זה מיצג מדהים שמוכיח את אומץ הלב של הנוער, מלא אווירה. כן, כן, כדי להמחיש את זה, הבאתי פה חלק מהמיצג. לא חייבים. אתה מנסה לסתום לו את הפה. לא, אבל זה מסריח, זה זבל. זבל הוא אמנות, ליאונרדו דה וינצ'י אמר את זה. וואו, באמת? לא יודע, אולי. בוא נתחיל להראות, יש פה קצת, בוא נראה. יש פה קצת מגבונים משומשים שמייצגים את זה שאנחנו משתמשים בפלסטינים. יש בו שאריות דג מהארוחה של החתול שלי, שמייצגות את זה שאנחנו שוחים נגד הזרם העולמי של המוסריות. יש פה קליפות של תפוז שמייצגים את זה שאנחנו לסמל את הפלחים של החברה שלנו שמתפצלים בגלל הממסד הרבני. וואו. תגיד, איפה אתה מחזיק את כל החומרים למיצג? אצלי בדירה כמובן. ובעלי הבית מסכימים? לפעמים בעלת הבית עושה לי עניין בזה, ואני אומר, אמא, זה החדר שלי ואני אעשה בו מה שאני רוצה. לא קורה שהממסד מנסה להתנקל לך? אוי, כל הזמן. רק אתמול הם שלחו רכב שמתוכו זינקו אנשים עם מסכות וכפפות שניסו לקחת לי את המיצג. באמת? זה נורא? זה היה רכב של השבק? לא, מסעית זבל, אבל לי לא הסתמו את הפה. תמיד הייתי מרדן, הוא מרתק. עוד מאז המיצג הראשון שלי שעשיתי בגיל 19. מה, כשהיית בצבא נתנו לך לעשות פרזנטציות כאלה? מה זה? מה זה פרזנטציה? מה זה צבא? נסיים בידיעה משמחת. מוחמד דחלן מגלה גמישות כלפי ישראל. דחלן אומר כי בהסדר הקבע הפלסטינים אמנם ידרשו את לטרון, אבל למען הדורות הבאים של האוכלוסייה היהודית, הם ישאירו בידינו את מיני ישראל. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה. אכן, אמיצה. בעזה, הקניון, הקניון, רוני. אף אחד לא עבר את הביטוק הביטחוני. נעל רבק! יש פה קצת מגבונים משומשים שמייצגים את זה שאנחנו...